מה קורה חברים? כאן אני נורא ואני מסרטון חדש. מנו ליוטיוב. אז כן, כמו ש... תדבר מהר. תדבר כאילו חזק. רגע, פתיחה גרועה. אז מה קורה חברים? כאן אני נורא ואני בעוד סרטון חדש ברול סטארס. עידן, אתה בא להצטרף אליי? רגע. טוב, אני אצטרף. הטלפון שלי אמא שלך, שכחת? שלי, מה שלחו? כן, כמו שאתם רואים, לעידן יש את טלפון חצוף. כן, יש לו טלפון חצוף. ויש לו את רוזה, דירוג 20, קולטס דירוג 20, פם, פרימו, שלי, דירוג, פוקו, בול, חני, ואיך שקוראים לו, בוא, דריל, ג'סי, ריקו, דנמייק, וניטה, וברני. אוקיי, אני מחליט את מה שאיתה. עכשיו עידן מצטרף אליי עם הטלפון שלו. איזה יופי. איזה טלפון שלי. איפה הטלפון? יאללה, תבקש ממני חבר נאור. כן, אני יודע. כן, יודע. כן, כמו שאתם יודעים, אני אתמול ישנתי אצל עידן, כן, ועידן ממש גרוע. ישנת אתמול בלילה אצלי? כן. שיחקנו ב-10 בלילה בטלפון. נכון. שיחקנו שעה בטלפון. עד 10 שיחקתי בלילה. אני פה. איך היה מפות אז תחליף האמת היא, אני אוותר לך, אני אהיה עם קולט. אוקיי. לא, אני יש לקוח אצלי דירוג 6. 7. לא, 17 בדירוג. רגע, אנחנו משחקים. בכספת. מצוין. יש איתנו אל פרימו. יש לי שליית הכי טובים, נכון? יש לי שליית הכי... תלך מהצד הזה לאל פרימו. אתה בינתיים תערוב אותם. עידן אל פרימו בא אלינו. זה נורא מאוד, עידן. גם אנחנו מורידים להם הרבה, יש פה ברלי נגדי והוא גרוע. הרגתי את הברלי הזה אפילו. חשבתי שאתה הרגע אל פרימו. ובזים פה. אורטי, וואצ'או בילי. ייי! אנחנו טובים. אני ואל פרימו הכי טובים פה. גם קול. פרימו, תן לי לעשות... מי עשית האחרונה? פרימו עכשיו שחקן כוכב. פרימו שחקן כוכב כי הוא הרג את האחרון. יאללה, על הבלגן. לא, למה אתה יוצא? תשחק שוב פעם. אנחנו יכולנו להיות טובים. עכשיו אני עם שלי. היא כוח אצלי 7. זוג. אז אני אהיה עם קארל. לי הסקין שלו, אז זה אפס אותה. אני חיה עם קארל. אני כוח 5 איתו, דירוג 12. יפה. ולך אין תסקין, למה אתה לא קונה אסקאוט? אם למישהו שאני ממש טוב איתו את הסקין, או שיש לו כבר, אני קונה את הסקין. שרק תדע, כי אני ממש טוב איתו. שיט, אני וריקו מצאו באותו זמן. היי חברים, אם אתם רוצים עוד סרטונים של נאור, אז תרשמו לערוץ, תרשמו לו
טובה. נאור, תעלה סרטונים חדשים, שיש לך אנשים חדשים וחדשים. ויש לך אנשים חדשים. והוא יעלה לכם סרטון של פתיחת תיבות, משחקי צופים עם שחקנים שעוד לא ראיתם. עם שחקנים שעוד לא ראיתם שיש לנאור. אני מת. כמו תמיד, באמת כמו תמיד. כן, רציתי להראות לכם כמה הפתעות. בטח ראיתם שבולט דירוג 16, אבל בטח לא ראיתם שרוז דירוג 15. לא ראיתם שהוסיד את ספייק. הם ראו, אבל בטח לא ראיתם שעסקתי את פם. גם אני עסקתי את פם. כן, יש גם את פם. עם רוזה. כן, ובטח לא ראיתם שהתבר לי הקוסם. והתבר לי הזר. ואת אלפרימו החצוף כמוני. אין לי את אלפרימו החצוף. יש את אלפרימו החצוף. רק תלחץ אלקטרוני. כאילו פתחתי משתמש, בגלל שלא פתחתי משתמש לפני 2018, אז אין לי את שלי הכוכבת. אחרי זה נשחק בטבלה, בסדר? כי אני רוצה להיות בסטאר פאוור. קודם כל פצצות על הקיר. ישיבה לך פעם לא הייתי עיקר בסטאר פאוור. אז תהיה איתו. אני כן הייתי. כל סטאר פאוור טוב. אין לי כאן אינטרנט, זה די מבאס. אני שמעתי של זה גם הייתות שנייה ופגבי. מה? אני איתו בלהיחמש מהיריות שלו. או שיט, אני צריך לברוח. אל תמות, אני בא לעזור לך. אז אני עשית טעות. נחמד מאוד. רק תתבואו. רגע, אני גם ירוג את דינמייק. יותר דינמייק. יש לך אולטי. נכון, אני יודע. רק שאני... פוקו שיש לה אולטי, ויש לי 10. פאוראפס. וואו, מסכן, אין לו לאן לצאת. בום, צ'קה בום, סטפן לאגר. הרגתי את שניהם. אוקיי, אנחנו נגד בואו וברלי. הרגתי את ברלי בלי שום סיבה. אני מאמין שבו אשכרה הרג אותי. טוב, אבו תקריבה. אבל אני הרגתי את בואו. איזה טוב עם אנחנו, תהיה כיף. או, טוקן כוכב. יש לי טוקן כוכב. ולי יש תיבה, וגם טוקן כוכב. גם לי יש טוקן כוכב. גם אני. לי בהצלחה. גם אני. 2, 1 יצא לי, כמה כסף? יאללה. כמה כסף יצאו לך? לא יצא לי כסף. סתם, יצא לי 200. לי יצא 16. אין מעבר כזה 200. כמה באמת יצא לך? יאללה, בוא נעשה את זה. נחליט, יאללה. לא, אני עוד לא בטבלה. לא, בסולו. נו כן, סולו. אל תדאג, אני אעשה את הדבר הכי טוב. רגע, סליחה, לא זוג. סולו. אני עם דינמייק. אתה מוכן? בלי בעיה. אתה לא יודע מי אני. אתה לא יודע מי אני. אתה עם דיינמייט. נכון. אתה עם הוא שלי. מפנק. לא. אתה עם קולט? לא. היי, כמו קפץ. שאני אהיה עם קול. עידן, תסתכל, אני קופץ על הטרפולינה וקופץ שוב פעם. פנטזיות. ואז אני קופץ שוב פעם. באמת עסקתי ב-800 ומשהו גביעים את קארל, וגם הוא מוריד 800 ומשהו. בול.
כיסית? A, B, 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 בואו. אתה יודע מי אני? אהבו אותי. יאללה, תהרוג את בוט 8, שהוא כבר עם 6 פאוראפס. יאללה, אני לא משחק. רוצה להזמין עוד מישהו? יאללה. אני מזמין את קירקו. מי זה קירקו? סליחה, בטעות יצאתי. עידן, מה? תזמין אותי שוב פעם. הזמנת את קירקו? להזמין את קירקו? כן. תזמין את קירקו. לא בטוח אבל. אז אני מחליף אוי לא, אתה... לקירקו יש את פייפר. אוי לא, זה לא הולך להיות טוב. יש לך מזל שלא הזמנתי. זה לא הולך להיות טוב, אתה יודע למה? יש לך מזל שלא הזמנתי. עידן, זה לא הולך להיות טוב. יש לך מזל שלא הזמנתי את קירקו. אימא'לה, תרחק ממני את ספייק. ספייק סטה פאוור שלי שזה ככה מסתובב. זה סטה פאוור מפחיד. סטה פאוור מפחיד. אתה יודע שאני טוב איתו רצח? כן. עם הסטה פאוור הזה? אתה כבר מעלה את זה ליוטיוב? כן. אבל אחרי שאנחנו נסיים עוד 2 משחקים, אז אני אעלה את זה. בעצם כמה זמן היינו? לא יודע, איזה חצי שעה. אתה יודע שהיינו רק 10 דקות. כן חברים, אני לא מבינה מה אנחנו דיברנו. אנחנו משחקים קצת יותר זמן, אז יאללה. כאלה סמלים. אוי, אוקיי, ישאיר אותי, אוקיי, זה טוב. הופה, יש כאן בוט, הופה. יש! נגד מי אני? את הספייק. נכון, נגד מי אני? אני נגד בוט? כן. או שאני נגדך? לא, אני כבר מתי. איפה הבוט? בוט. הנה, אני מת. הוא הרג אותי באיזה 5 מכות. אוקיי, יאללה, אני מוכן ומזומן. ביטול. למה אני לא רואה אותך כאן? איזה ברוק שהרג אותי. זה בטח בגלל שאני קולט. את קולט? באמת? אתה שלי? לא, אני עדיין ספייק. זה אומר שנתקעתי בשלי. היי, יש כאן קולט שהורה עליי. אני רואה אותך, עידן. היי, אחי, אני אשמור לך, בוא מהר, אני אטפל בכל. לא, אני מטפל בו. אני מטפל. שלא תן לי את הפאוראפס, או שאני יורה עליך. מה אתה יורה עליי? זה לא אני, זהו. זה אתה. היה כתוב שם את השם שלך, הרג את ספייק. הייתי קרוב אליך. ואני אומר לך, תן לי לקחת את הפאוראפס, ואתה הולך ואז אתה יורה עליי. ותן לי, כי אני פחות חיים. אני קרב מחר. אוקיי. עידן, תקפוץ לעד. או שלא. עידן מחפש. יש פה תיבה. מחפש. נתתי תיבה. מגניב. תפתח אותה. אני אומר יצא לך. לג'נדרי. מגניב. יש לך 10 לג'נדרים. עוד תיבה אחת יש לי 8,000. לג'נדרי. נו, הוא עם 2. הוא רק עם 2 לג'נדרים ואתה עם 10. ככה אתה הורג אותו, נכון? אין לך לשום מקום ללכת דיינמייק. דינמייק קוראים. דינמייק! אתה רוצה להילחם? אני הרי לא מה זה להילחם. אני הפעם עם ספייק. אדמה נועדת. לך אחרי כל השנים הגעתי שלך. בת מהמדבר. כמו סופה נודדת. איך שחיפשתי את עצמי.
מה זה יודעת להיות אותך? יש כאן שתי תיבות. יהיה לכם, אני אקח די ואתה